נוסיף נקודה ב-TSD דרך מסך Point Add. צורה פשוטה זה פשוט לעשות סלו עם העכבר וללחוץ על Cursor Enter, וזה בעצם יוסיף לנו נקודה. אם נרצה להוסיף את המיקום שלנו כנקודה, אנחנו פשוט עושים Point Add, לוחצים על Ident, ובמקלדת עושים Enter, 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 Enter. בעצם המיקום שלנו עכשיו זה נקודה חדשה. הברירת מחדל, אם אנחנו בפייז נב, זה נוד צדיק. אפשר לראות שנושאים add, ה-ident הדפולטי הוא waypoint. אם אנחנו בפייז attack, כשאנחנו עושים add, ה-ident הדפולטי הוא target. אז שימו לב להיות בפייז נב לפני הוספת נוד צדיק. יש לנו עוד כמה סוגי נוד צדיקים, פריסטים, hazard. אז למשל אני עושה point add hazard, ובוחר בעכבר נקודה, זה מוסיף לי hazard. Point add control measurement, מזיז את העכבר, מוסיף לי control measurement. Point add target, מזיז את העכבר, מוסיף לי target. וזה בעצם שיטה עם העכבר להוסיף מצדיק.